עירית חריפה לוהטת, הסחוג האשכנזי. הגינה בשיא הקיץ מפוצצת בעירית, עסיסית, ירוקה ויפה. פשוט תענוג לעיניים. פה, נכנסנו לגינה שלו. והולכים לקצור את העשב העסיסי הזה. אחרי שרחצנו, מייבשים אותו ומכינים את כל החומרים. שום, פלפל חריף, שמן, מלח, ומי שאוהב תבלינים יכול להוסיף כפי כוח הדמיון שלו. עכשיו, שהכל יבש, אנחנו נחתוך אותו, נקצץ אותו קצר, כי הסיבים לאורך עלולים לתקוע לנו את הבלנדר. נמלא את הבלנדר עד הסף למעלה. לפני שמפעילים את הבלנדר, כדאי להוסיף קצת שמן, ויעזור לסכינים להתחיל לעבוד. וכשהוא מלא, עכשיו נוסיף את השום, את המלח, ואפשר להוסיף עוד שמן. ולדחוף עם הפלפל בזהירות, לא לעבור את השפה, לשמור על אמצעי בטיחות. והנה הבלילה הנפלאה הזו, מרח הנפלא שיוצא מהבלנדר. את התערובת הנפלאה הזו נכניס לכלי זכוכית קטנים, שנוכל לפזר אותם, כחלק מהם ניתן להקפיא. לא לשכוח שזה סחוג אשכנזי. כל הוספת תבלין עלולה לשנות את הצבע של הסחוג הנפלא הזה. אפשר להוסיף את זה לחומוס, לטחינה, לתבשיל ירקות, תבשיל בשר, גם למרקים. תודה רבה על הצפייה. להירשם לערוץ שלי, לחצו על גלגל ההצלה בצד שמאל. תודה לכל הצופים ונתראה בסרטון הבא.